זו תחושת שליחות מטורפת, לעזוב את הכל, לשלם מחיר כבד וללכת להילחם. הרגשתי חלק ממשהו שהוא מאוד גדול, מאוד משמעותי, כל יום היה לי משהו אחר לעשות, כל יום היה לי משימה חדשה. ואז השתחררתי. ולא מצאתי את עצמי. והתרסקתי לאזרחות, כי עכשיו אני לא במסגרת החרדית ואני לא בצבא, אני איפשהו בין הכיסאות, ואין כיוון, אין מישהו שיכוון אותך ויגיד לך מה השלב הבא. ופה הנחשונים נכנסים. בתור מי שגדל במסגרות חרדיות, ופתאום מישיבה קפץ לצבא, מגיע רגע שאתה משתחרר מהצבא, ובעצם אתה מגלה שיש לך מחסום. כל מי שמתגייס ובא מרקע חרדי, הוא בא מרקע של חוסר, וזה בא לידי ביטוי בעיקר ביום של השחרור. רק השנה התגייסו כ-4,000 חרדים לצבא, וברגע שהם יוצאים מהצבא, אין להם אף גוף שעוזר להם. בין אם זה בלמצוא עבודה, בין אם זה למצוא לימודים, בין אם זה למצוא שידוך. ראיתי את הצורך, ראיתי את חברים שלי, שאחרי השחרור פשוט נאבדים, ממש ככה. יוצא צבא חרדי, שכרגע יצא מהצבא, זה בעצם קהילה אחרת לגמרי. זאת אומרת, אין להם את הגב המשפחתי של הצד החרדי, אין להם את הצד השני, כי הרי הם כבר השתחררו מצה"ל, יש להם את נחשונים, וזו הבשורה. ובעצם המטרה שלנו זה להוות את עמוד התווך בנקודה הכי קריטית של המשרת החרדי, מהרגע שהוא בחר להתגייס, ועד הרגע שבו הוא בעל חיי חברה, קהילה, משפחה, השכלה, התייצבות פיננסית, התייצבות אישית. אם אתה בוגר צבא חרדי, יצאת מהצבא, ואתה רוצה לתכנן את החיים שלך בצורה מיטבית, הנחשונים כמה בדיוק בשביל זה. יש לך מאחוריך 25,000 בוגרים, שמהידע והניסיון שלהם, זה יתרום לך לממש את הפוטנציאל שלך בצורה מיטבית. הוא לא לבוא ולתת פתרון לזמן קצר או איזשהו פלסטר. כשאתה חלק מקהילת הבוגרים, חלק מקהילת הנחשונים, אתה פה תקבל את כל מה שאתה צריך. זה לגרום לבוגר צבא חרדי להצליח בכוחות עצמו, שלא יהיה תלוי באף אחד. אנחנו ניאבק ונילחם בשביל הזכויות של האוכלוסייה הזו. שידעו שיש להם מישהו שדואג להם, שיהיה להם בית גם אחרי הצבא. בחור מבית חרדי שהתגייס לצבא עשה מעשה ענק. הלך מימש את הפוטנציאל שלו בקטע הקרבי. אנשים שבאו ותרמו מגופם, מנפשם, למען המדינה, למעננו, אנחנו צריכים לתת להם את הפתרון, מה הם עושים קדימה. אנחנו הנחשונים ואין שום דבר שיעצור אותנו.